שלום לכולם. אנחנו בעזרת השם רוצים להתחיל לימוד כמה שאפשר באופן שבועי של פרשת שבוע של ברכת שלום על התורה של הרבש זכר צדיק וקדוש לברכה, הרב ברוך שלום הלב ישלג בן הרבנית רבקה רויזה זכר צדיק וקדוש לברכה, בנו בכורו של בעל הסולם מי שלא מכיר. והרבש מתחיל פרשת בראשית במאמר הראשון, מאמר שנקרא בראשית ברא אלוקים, על הפסוק בראשית ברא אלוקים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. רש"י אומר לנו, אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם. המצווה הראשונה שעם ישראל הצטוו בה זה מצוות קידוש החודש, שלאחר יציאת מצרים אז עם ישראל, השם ציווה את עם ישראל בקידוש החודש. ואם ספר התורה הוא ספר של מצוות, של איזה מעשים ומה אנחנו צריכים לעשות, כמובן עם הכוונה הנכונה, כדי להגיע לתכלית, כדי להגיע לדבקות בהשם, אז תתחיל את התורה עם קידוש החודש. מה הטעם פתח בבראשית? למה מתחילים כל סיפור הבריאה, בריאת העולם, מה ברא השם ביום הראשון, ביום השני וכולי? למה לא ישר במצוות קידוש החודש? אלא משום כוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. שאם אמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם, אתם גנבים, מה זה? אם יבואו עכשיו אומות העולם, יבואו עכשיו כל מיני אומות, כל מיני אנשים שהם לא מעם ישראל, שיגידו, אתם גנבתם לנו, אנחנו רואים את הטענות האלה הרבה היום, אתם גנבתם לנו את ארץ ישראל, אתם גנבים, כבשתם ארצות, היו פה שבעה גויים, שבעה עממים לפניכם, החיטי והיבוסי והגרגשי והפריזי וכולי, ואתם גנבתם את זה מהם, הרקתם אותם וגנבתם את זה מהם. אז אם יהיו להם טענה כזאת, אז עם ישראל יגידו להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא ברא אותה. הנה אתם רואים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא ברא את כל העולם, ושלו, הוא בעל הבית, הוא נתן על אשר ישר בעיניו, מי שהשם ירצה ישר בעיניו, לפי ראות עיניו, הוא ייתן את ארץ ישראל, אם הוא רוצה, נותן את זה לאותם שבעת עממים, אם הוא רוצה, ברצונו, נטלה מהם, הוא נתנה לנו, ייקח את ארץ ישראל מהם, וייתן אותה לנו. שואל הרבש, יש להבין, מדוע נתן להם מלכתחילה? למה מלכתחילה הקדוש ברוך הוא עשה שהוא נתן לשיבת העממים, לאותם גויים, את ארץ ישראל? ואז היה צריך שעם ישראל יבואו ויכבשו את הארץ, כמובן על פי ציווי השם, על פי הבטחת השם. העולם גדול, אומר הרבש, יש כל כך הרבה ארצות, למה נתן להם את ארץ כנען? שאחר כך תהפוך להיות ארץ ישראל. אבל אותך הייתה ארץ כנען, של שיבת העממים שהיו פה. הכנענים, ששבעה עממים, נקראים גם כנען. שאלה יפה, שאלה טובה, שאלה חזקה. יש כל כך הרבה ארצות, רואים שיש מלחמות ומריבות על הארץ שלנו ועל הר הבית. כל דת אומרת שירושלים והר הבית הוא שלה. יש כל כך הרבה מלחמות. אלא אומר הרבה שזה רמז, רמז לענף ושורש. זאת אומרת, יש פה משהו הרבה יותר שורשי, הרבה יותר עמוק, שהרבה יותר קשור לנשמות שלנו, לעולמות העליונים, ולעבודת השם. וזה רק משהו לאומי, חברתי, טכני, חיצוני. כי מבחינת השורש, מה זה ארץ? ארץ זה הרצון לקבל. וזה נקרא יצר הרע. הרצון לקבל נקרא יצר הרע, כי הוא בא באופן אוטומטי, מתעורר אצלנו. עם כוונה בעל מנת לקבל, ויש לו שבעה שמות שמרמזים על שבעת הגויים. יש גם ליצר הרע שבעה שמות, יש גם את שבעת העמים, החיטי, האמורי, הפריזי, היבוסי, הגרגשי, כנעני, כל אחד מהם מבטא איזשהו צעד אחר של רע, של קליפה מסוימת שיש בנפש האדם. לא ניכנס על זה, לא נדבר על זה כרגע בהרחבה. מי שרוצה להסתכל בעל שם טוב על התורה, נדבר על זה בהרחבה. היינו שהרצון לקבל משועבד להם.
לאותם שיבת, לאותם קליפות. הרצון לקבל הוא לא דבר רע. זה שאנחנו רוצים תענוג, רוצים הנאה, רוצים להרגיש חשובים, רוצים לקבל איזשהו תענוג, להנות, זה לא דבר רע. השם נתן את הרצון לקבל, השם ברא בנו את הרצון לקבל הזה. רק מה? צריך לעשות בו תיקון. צריך ללמוד קודם כל לעזוב את הרצון לקבל, לקנות צורה, כוונה של השפעה, להיות מסוגל, לא להיות משוחד, אלא להיות מסוגל להיות מסור כל כולי, רק לעשות את רצון השם, רק לפעול את האמת, רק שיהיה אכפת לי ושאני אחשיב את הכלל, את עם ישראל, את החברים שלי, את דבר השם בעולם, זה מה שיהיה חשוב בעיניי. שאני אהיה מוכן לוותר על כל התענוג, להגיד לעצמי, אני לא חייב את התענוג הזה, אני לא חייב את התאווה הזאת, ולא את התענוג הזה, כי אחרת אני פועל מתוך רצון לקבל תענוג לעצמי, אני עסוק רק בעצמי, אני מחשיב רק את עצמי, אני רוצה את התענוג רק לעצמי, אני דואג רק לצרכים של עצמי, אני דואג רק לביטחון הכלכלי של עצמי, אני דואג רק לאכילה של עצמי, אני דואג רק לזה שלי יהיה כסף, לי תהיה בריאות, לי יהיה ביטחון, לי תהיה משמעות, לי תהיה איזושהי ענה, אפילו מתורה ומצוות. ואנחנו צריכים את הרצון הזה, את הרצון לקבל הזה, לתת לו צורה חדשה. אז לכן זאת הסיבה, אומר הרבש, שהוא ניתן קודם כל לגויים, כי אי אפשר לתקן משהו לפני שהוא מתגלה. כן, אומר, כי אי אפשר לתקן דבר מטרם שמתגלה הדבר, ורואים שצריך תיקון. זאת אומרת, קודם כל צריך שיהיה גילוי, גילוי של ההשתוקקות, גילוי של הרצון לקבל, גילוי של הגויים, הגויים ישלטו על הארץ, על הארץ קנה, על הרצון לקבל. הם בעצם מעצימים את זה בתוכנו. ולאחר מכן, אנחנו עושים בו, אחרי שזה מתגלה, אנחנו עושים בו תיקון. כמו שראינו את אותה עבודה בראש השנה, עד יום הכיפורים, גם בעשרת ימי תשובה, אנחנו רוצים להגדיל את הרצון. אנחנו רוצים לבחור לו את זה איזושהי מטרה, לפתח עסק, לעשות איזשהו תפקיד משמעותי, ללמוד, להתפתח. אז קודם כל צריך שתהיה לו מוטיבציה, שיהיה לו מאוד מאוד ברור מה הוא רוצה, ואיזה טוב זה הולך להיות, וכמה זה, איזה דבר גדול זה יהיה, אם יהיה לי הרבה ידע, ואני יודע הרבה תורה, הרבה לימוד, או שאני יהיה אבא מאוד מאוד טוב, או תהיה לי זוגיות נפלאה, או כל דבר כזה אחר בתחילה באדם מתעוררת לו השתוקקות, זה מגיע עם קליפה, זה מגיע עם נגיעות אישיות. זה לא מגיע כרצון טהור שהוא כל כולי אני רוצה באמת להיות אבא, או רוצה לאכול, או לומד תורה מתוך, לא מתוך סקרנות אישית, אלא באמת מתוך רצון לעשות את רצון, לשמוע דברי התורה, לשמוע דברי השם, מה השם רוצה ממני, מה האמת. בהתחלה זה מגיע עם השתוקקות מאוד מאוד גדולה, ואנחנו צריכים לעורר את ההשתוקקות הזאת בתוכנו ולגלות את זה. ולאחר מכן לעשות תיקון. ועל זה בא הרמז, אומר הרבה, שנתן את הגוף, את הרצון לקבל, תחת שליטת שיבת העמים. ואחר כך, כדי שלא תהיה נעמה דקיסוף ושלא לחם ביזיון, כדי שבאמת נוכל להיות שותפים, ולא רק לקבל עצמנו בנפרדות מהשם, אז צריך להשתמש עם הרצון לקבל, שיהיה בעל מנת להשפיע. שזה נקרא כבר, זה כבר הופך להיות מארץ קנה לארץ ישראל, שישראל זה ישר כל. ישר זה נקרא קו אמצעי. יש נטייה לימין, נטייה לקו שמאל, ויש ישר. ישר זה קו זה שבא לחבר את הרצון לקבל עם הרצון להשפיע, את ההחשבה העצמית שלי עם ההחשבה של הכלל, את ההנאה שלי העצמית שאני אוכל ליהנות מהאמת. וככה את כל דבר שהוא שמאל, שהוא קו שמאל, שמבטא את הגוף, את הרצון לקבל, את הפרטיות, את הצרכים האישיים, את ההחשבה העצמית, את הערך העצמי, בא לחבר את זה לאיזשהו כלל, לנשמה, לכלל, להחשבה שלי של כלל יותר גדול ממני וכולי. לכן כשאדם רוצה להוציא את הגוף משליטת זין האומות, אומר הרבה אשכן, עכשיו אני רוצה להשתמש ברצון לקבל. ואומרים, עצור, עצור, מה אתה גנב? ליסטים אתם. הרצון הזה ניתן, הרצון לקבל ניתן לשליטה שלנו. אתם לא מסוגלים להוציא את הרצון לקבל את הגוף מהשליטה שלנו, חבל על העבודה שלכם. מה אתה מנסה לעשות? אומר לך היצר הרע. אתה מנסה לאכול לשם שמיים בלי לקבל הנאה? מה קרה לך? מה אתה מנסה ללמוד תורה בלי שיהיה לך מזה איזושהי חיות, סקרנות, קבלנו איזשהם ידיעות, איזשהו מילוי, איזשהו סיפוק? מה אתה מנסה לעשות? מאיפה בא לך הרעיון הזה?
וככה ממש יש התנגדות, רגע, רגע, מה אתה גונב ממני את הרצון לקבל, אתה רוצה שיהיה לך הנאה מהקשר, בקשר הזוגי שלך, בלי קשר, לא, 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 לא מתוך תאווה, לא מתוך תאווה עצמית. מה אתה רוצה, שיהיה לך תאווה ליחד, לזוגיות, אתה רוצה שיהיה לך תענוג מהיחד שזה נקרא אהבה? אתה גנב, מה? זה בכלל לא, מאיפה אתה מביא את הרעיון הזה? אז הם אומרים להם, שזה עם ישראל, אומרים להם, רגע, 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 אתם תעצרו. כוח מעשיו יגיד לעמו, שעם ישראל יגיד להם שהמעשה הזה, שהגוף יהיה תחת שליטתם, זה כוחו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עשה ככה, שהרצון לקבל שבנו יהיה בשליטת הקליפות, יהיה בשליטת הצורה שבאלמת לקבל, יהיה בשליטת הצורה של גאווה, של אנוכיות, של תאוות, של תאוות אכילה, תאוות ניוף, תאווה לכבוד, גאווה עצמית, כפירה, חוסר אמונה בהשם. אבל ברצונו נטלה מהם, הוא נטלה לנו. שאנחנו מאמינים, אומרים עם ישראל, כל אחד צריך להגיד לעצמו, אני מאמין שהבא להתאר מסיין אותו. כן? הקדוש ברוך הוא כמו שנתן להם, כמו שאת הרע הזה הוא מגלה, את הרע הזה שאני מגלה בתוכי, אומר הרבש, במקום אחר, אז זה מגיע לי למעלה מהדעת, זה לא מגיע, זה פתאום אדם רואה, וואי, איך אני כזה, איך אני מתנהג ככה, איך אני, אלה הדברים שאני רוצה, איך יכול להיות שאני לא מצליח לחשוב מחשבות נורמליות, ואני רוצה לעשות משהו ולא מצליח. לא מצליח לעמוד בהחלטות שלי, לא מצליח באמת להשקיע בזוגיות או בחברים שלי, או לתת מעצמי לעם ישראל בלי לקבל תמורה, אני לא מצליח. אז אותו דבר גם התיקון מגיע, למעלה מהדעת. כשאדם מתייגע, מתייגע, מוכן לשלם, מוכן להתאמץ, אבל הוא מגיע למצב שהוא רואה שהוא לא מצליח, ואז הוא מתפלל להשם, ואז השם עוזר לו, זה גם מגיע למעלה מהדעת. וגם מגיע לא בשליטת האדם. כי הבא להתאר, הוא יכול לבוא להתאר, אבל מסיין אותו. מה מסיין אותו? אומר הזוהר הקדוש, בנשמת הקדיש, נותנים לו להיות מחובר לצד הנשמה שלו. אז אם אנחנו מסכים את הדברים, אז בעצם זה לא איזשהו מאבק ומריבה רק בין עמים, בין אומות, אלא יש פה רעיון הרבה יותר פנימי שזה בא לייצג. זה בא לייצג שעם ישראל הוא עם של אידאה, עם של אותו עם שצריך לייצג את דרך השם בעולם. והרצונות שלנו, הרצון לקבל שלנו, שבסופו של דבר השם ברא אותנו עם רצון לקבל כדי להטיב לנו, שיהיה לנו השתוקקות וחשק ורצון לקבל תענוג, והשם רוצה שנתענג, שנהנה, אבל לא לעצמנו. אז בהתחלה זה מתגדל עם קליפות, בתוך מצב של תאומה, ואדם נגוע בתאוות, באינטרסים אישיים, בגאווה, באנוכיות, בכל מיני סוגים של תאוות, ושנובעים ממחשבות שיש בהם הרבה הרבה טעויות, טעויות חשיבה ושקר, ואדם צריך לאט לאט להוציא את המחשבה שלו ואת הרצון שלו מאותו שקר, ולהבין שהוא צריך לכוון את זה למקום האמיתי והנכון, אבל קודם כל הוא מסוגל לעזוב את זה. אחרי שהוא ילמד לעזוב, לא לחשוב ככה בצורה שקרית, לא לרצות ולהרגיש את אותם רגשות שליליים, את אותה גאווה, את אותה אנוכיות, יהיה מסוגל לעזוב את זה לגמרי, ואז יבוא לתקן את זה בצורה של קדושה, וזאת תהיה יותר ארץ ישראל, ארץ של ישר כל, ארץ של קו אמצעי, שכל כולי ישירות, כל רצוני לעשות את רצון השם, אבל להיות שותף בזה, לא רק לבטל את עצמי, אלא להיות שותף, להביא את עצמי, לעשות את כל הכישרונות שלי, כדי לעשות את רצון השם. אז שנזכה בעזרת השם, בזכות הרבש, ובזכות הדברים שהרב מלמד אותנו, הרב אדם סיני שליטה, מלמד אותנו בשיעורים איך לכוון את הרצון ולהשתמש ברצון לקבל וליהנות ולשמוח, אבל מהקדושה, מהאמת, ולהוציא אותם לאט לאט משליטת אומות העולם, משליטת שבע העממים ששולטים על הרצון, ולהגיע למצב של ארץ ישראל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן של לכולם, שבוע נפלא, ונכין את עצמנו לשבת בראשית.